אתמול התקיימה שיחת זום בדף פייסבוק שקרא זום בעמק, בה דיבר ראש הממשלה לשעבר, המתכ"ל לשעבר, אהוד ברק. עורך התוכנית, איתמר פליישמן, מצא את השיחה הזאת ומצא בה כמה פנינים מאוד מאוד מעניינות, ואנחנו נשניע לכם אותן עכשיו, אני חושב שחלקן אפילו, הייתי אומר, הייתי נזהר, אבל מטלטלות. אל תזהר, לא, זה אוקיי, הקלטות מדהימות. בואו נתחיל קודם כל לגבי האירוע הבא. בואו, מדובר על הפגנות רוטשילד, בואו נראה מה אומר עליהם... הפגנות בלפור. על הפגנות בלפור, רוטשילד. מה אומר עליהם אהוד ברק? אני לא רק מנחש, יש לי במידה מסוימת מידע שמראה בצורה שאי אפשר לערער אותה, שהדבר שלוחץ את נתניהו יותר מכל דבר אחר, זה הדברים, איזה יום שעשו שם סגר, מצור, אני אפילו לא בדיוק הבנתי, כי הם לא סגרו את הכל. אבל שהוא נאלץ להסתובב בעיר, בן אדם ראש ממשלה מגיע לירושלים, והוא נאלץ להסתובב במכונית סמויה, עם אשתו לידו, שזה לא תמיד קל, בשעות ברחבי העיר, עד שהקבוצות האלה יועילו לפנות את הכניסות אליו הביתה. זה נורא מצחיק את ברק, אבל מדובר בראש ממשלת ישראל שלא יכול להיכנס לביתו. ביקשנו את תגובת השבק, השבק ביקשו לא להתייחס. כלומר, הם לא הכחישו את הדבר הזה. זה אירוע חמור מאוד. ראש ממשלה לא יכול להסתובב במכונית סמויה כל הלילה, כי הוא לא יכול להיכנס לביתו, וזה מתקשר לדברים שאת זוכרת שהיה את הסערה, כן ניסו לפרוץ, לא ניסו לפרוץ. עברו לחדר מובטח, לא עברו לחדר מובטח. אומרת ראש ממשלה לשעבר, בכיחוך ובצחוק, אומרת את הדברים הבאים, בעיניי חמור מאוד, וזה מוביל אותנו לעניין הבא. ראש הממשלה לשעבר, אהוד ברק, מתייחס לשופטים במשפט נתניהו. ההקשר הוא ההפגנות בבלפור. לפניכן הוא מדבר משהו על בית משפט עליון, אחר כך תבינו מה הוא אומר, אבל כאן הוא מתייחס להשפעת הפגנות בלפור על השופטים בבית המשפט המחוזי בירושלים. בואו נראה. זה תורם לכוח של השופטים בבית המשפט העליון להתעשת מהרגע הוויימרי שהיה להם בדיון ההוא שהחליטו 11-0, לא תתערב ולא פה, לא יודע מה. אסור להפסיק אף פעם. בחר כזאת אסור להפסיק אותה. אז יש לה השפעה עצומה. אני חושב שתהיה לה השפעה גם על בתי המשפט. לא שיבואו לבית המשפט להפגין מולו. לעצם העובדה, הרי השופטים גם כן יושבים בתוך המעם. השופטים גם כן, הקו המנחה אותם, אמר פעם מישהו, זה ויטקון אצלנו, אמרו את זה גם באנגלית ובהרבה מקומות אחרים, שהפונקציית המטרה של מערכת המשפט היא לא לעשות צדק. היא לשמור על יסודות הסדר החברתי. הפונקציה היא לא לעשות צדק. מדהים. הוא כלומר אומר, צריך לשמור על ההגמוניה. ההפגנות תורמות בהשפעה שלהם על השופטים במשפט נתניהו. הוא גם אומר שם שלשופטי בית המשפט העליון, תכף נבין מה הוא מדבר על אותו רגע ויימרי, אני מזכיר לכם על רפובליקת ויימרי, הרפובליקה שנופלת ואחריה העולים הנאצים. הוא אומר פה דברים חמורים, ובעיניי גם עצם זה שאהוד ברק בא ואומר, זה לא עניין של צדק, זה יסודות הצדק החברתי, תמשיכו להפגין כדי להפעיל לחץ על השופטים שחם, פרידמן פלדמן, ושכחתי את שמו של השלישי, סליחה, אלוהים ישמח לי. ודעתי רבה שם את ענת ברון ואחרים, אם אני רגע, לא טועה. רגע, עכשיו כן. אנחנו מגיעים לאירוע האמיתי. בקטע הבא, ברק מדבר על אותו דיון בבגץ, שהסתיים ב-11-0, האם ראש הממשלה יכול לכהן כראש ממשלה? וכאן, שימו לב מה הוא אומר על ההתנהלות בתוך בית המשפט העליון. כאילו כביכול, אני לא אומר, ידע אינטימי. בואו נראה. ואני לא יודע מה היה שם באמת. אני מכיר את חלק מהשופטים אישית, אין לי שום ספק שאנשים כמו מזוז ופוגלמן, יש שם קבוצה, ועמית, יש שם קבוצה, והבנות, ברון וברק ערב, דפנה, זה אנשים שזה לא העמדה שלהם. הם היו פועלים בכל הכוח. אני חושב שבאיזשהו שיח מוקדם, הם הגיעו למסקנה שיש פה איום על על מערכת המשפט, יותר גדול מאשר איום על המבצר, וחיות באמת אמרה בין שלה, והמבצר לא נופל, המבצר במידה מסוימת נפל אז, בהחלטה הזאת שלהם. כאילו, מה ברק אומר? הקלטות זהב. בוא נסביר מה ברק אומר. הוא אומר, היה קבוצה בבית המשפט, הוא גם אומר את שמה, מזוז, פוגלמן, לא יודע אם זה נכון. זה הוא טוען, דפנה ארז וכולי, ענת ברון, שרצו לפסול את נתניהו מהאפשרות לרוץ לראשות הממשלה, אבל נשיאת העליון, אסתר חיות, כפתה את דעתה עליהם, כי חששה שהחלטה כזאת תפיל את בגץ, תפגע בבגץ, את מבצר המשפט, הוא אומר, הם טעו. עכשיו,
אני לא יודע מה היה שם, כי אני בטח ובטח לא מסתובב עם שופטי בית המשפט העליון, אני אדל באלפי מנשה, חסר משמעות לחלוטין וחסר חשיבות, אבל אם אהוד ברק אומר את הדברים האלה, זה, הוא קודם כל צובע שופטים בצבעים פוליטיים מוחלטים, ושתיים, הוא אומר שהיה פה החלטה שנקבעה מראש, הוא גם מצל עליה. בעיניי לדברים האלה יש חשיבות אדירה. הדברים האלה יש להם חשיבות אדירה, וגם צריך לבוא ולומר שברק הוא אחד מהאנשים שיצאו הכי הרבה נגד נתניהו, לכן אם הוא יודע דברים כאלה, זאת אומרת, הדברים שיכול להיות שיגיעו אליו באמת ממקורות אישיים. כלומר, זה לא שהוא לא דווקא מסתמך על תחושות. בעיניי הדברים מדברים בעד עצמם, מדברים בעד עצמם, יש פה כמה אירועים, יש פה את האירוע גם על העליון, גם סיפור ההפגנות, ההשפעה על בית המשפט, כלומר, בכוונה, וכמובן, האירוע שבו ראש הממשלה לא יכול להגיע להם. צריכים להסתובב בירושלים, לא יכולים להגיע להם. שאגב, זה חייבים לקבל איזה מענה ותגובה. צריכים לדעת מה קורה שם. ביקשנו תגובה מהשבק, השבק ביקש, אמר שהוא לא מוכן להתייחס. לא הכחישו את זה. בעיניי, שאומרים לא להתייחס, זה אומר שדבר כזה אולי היה. צריך להגיד עוד דבר, כמובן, הדברים נלקחו מדף הפייסבוק, זום בעמק, אותה שיחה אתמול של אהוד ברק. אגב, בנימה משעשעת, נחמד לראות שגם בספרייה של הבית שלו, ברק לובש יוניקלו. כן, לא, אולי קריר, במגדל, בגובה. ומצטרף אלינו הפרשן הפוליטי שלנו, יעקב ברדוגו, איתו ביקשנו לדבר על ההתרחשויות היום בכנסת ובכלל, אבל קודם כל התייחסות שלך לדברים שאומר ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק. ראשית, אני לא מופתע מהדברים האלה, אבל עצם העובדה שהם יוצאים עכשיו החוצה, נותנים לנו את בעצם את הגושפנקה לכך, שאנחנו יודעים שאת המשחק הפוליטי, שופטי בית המשפט העליון משחקים, הנשיאה חיות משחקת על מלא מלא בתוך המגרש הפוליטי, ראינו את זה גם אתמול בטקס ההשבעה, באיזה התממות היא אמרה, השופטים שופטים לפי הדין והצדק והחוק שלפניהם, היא שכחה להגיד שהם פתחו, כפי שסגנה, השופט מלצר אמר, שהוא קורא לתביעות, והוא קורא למגישים שיגישו לו כל מיני תביעות, אבל פה יש לנו פשוט אישור מפי הדובר המרכזי של בית המשפט העליון, שים לב איך הוא קורא לשופטות, הבנות, כן? בוא נגיד מישהו אחר היה מדבר על כך. אבל ברדוגו, יכול להיות שאם חיות הייתה יושבת פה איתנו, היא הייתה אומרת, תראו, דווקא העובדה שאני באתי ומנעתי את זה. אני בעצם הוצאתי את בג"ץ מהמשחק הפוליטי. אני הכרזתי... היא הנותנת. זה אומר בדיוק כמו שאמר ברק. הם פועלים במגרש הפוליטי. החלטתם היא החלטה פוליטית. כשהם רואים לאן יושבת הרוח, הם פועלים, כמו שהוא אמר, לעשות הפגנות, ובעצם הוא מחזק את מה שאמרה רות גביזון, לנתניהו לא יהיה דין צדק בבית המשפט. לנתניהו לא יהיה דין צדק בבית המשפט, כי בית המשפט הוא בית משפט פוליטי. הוא יכול לזרוק או לכפות על יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין איזשהו מהלך, כי הם חושבים שזה פוליטי, אבל הם אחר כך יכולים לשנות את דעתם. זאת אומרת, לא חוק ולא דין ולא צדק הם שופטים, אלא פשוט משחקים על מלא מלא במגרש. ובמגרש הזה גם משחק הרשות הפקידותית, גם מנדלבליט, ולכן כשאני רואה אותו מגיש את כתב החשדות, ואחרי זה את כתב האישום המחורר, ואחרי זה את כתב האישום החדש, ואתמול את השינוי שלו לגבי נתניהו, אז אנחנו יודעים שהמלחמה היא מלחמה פוליטית, אהוד ברק הוא שחקן פוליטי, ומאז הכיבוש של 1992 של אהרון ברק את השלטון בישראל דרך מערכת הפקידות, דרך היושבים על הגבעה השופטים, אנחנו נמצאים בשלטון אחר שנשפט מבחוץ, ואהוד ברק מביא את התוצאה. אגב, הוא אומר, וצריך לשים לב, הוא אומר, הרי בהקלטה השנייה, שהייתה אחרי ההקלטה השלישית, הוא אומר, לשופטים בעליון היה רגע ויימרי. מה זה רגע ויימרי? רפובליקת ויימר נופלת, למי הוא מתכוון? אז גם אהוד ברק מרפרר כבר לרגעים האפלים ביותר במאה ה-20, ובעצם הוא גם מאשים את בג"ץ שאפשרו את ריצתו של ראש הממשלה.